בבסרה דף יוד בייס. אנחנו מתחילים בנקודותיים בסוף העמוד הקודם. אומר מה? היה סתום וביקש לפותחו. אם אחד היה לו פתח במבוי, והוא סתם אותו, והפסיק לעבור במבוי, ועכשיו הוא מבקש לפתוח את זה בחזרה, אין בני מבוי מעכבים עליו. זאת אומרת, בעצם זה שהוא סתם את הפתח, הוא לא ויתר עליו. עדיין נשארה לו הזכות. עומר רוב אלו שנו אלא שלא פרץ את פצימיו, שבזמן שהוא סתם את הכותל, הוא פרץ את כל הוא לא פרץ את הפצימים. מה זה הפצימים? רש"י אומר, מזוזתו הוא משקוף הוא מפתן. זאת אומרת, הוא לא פירק את כל החלקים שקבועים בקיר, שמזהים שיש כאן דלת. אבל פרץ את פצימיו, הוא פירק את המזוזות, את המשקוף, את המפתן, אז בעצם הוא ביטל לגמרי את השם פתח כאן, אז גמרנו, הוא כבר נסתלק מפה, בני מבוי מעכבין עליו, והוא לא יוכל לפתוח את הפתח מחדש. אמר לו אביי לרוב את תניא דמסייע לכו. בית סתום, יש לו 400, היינו, יש לו זכות ל-400 בחצר. פרץ את פצימיו, אין לו 400. הוא כבר ביטל את השם פתח פה. בית סתום אינו מתאמה כל סביביו. אין לו דין של קבר שמתאמה סביבו 400 מדרבונון, שמה יעיל על הקבר. פרץ את פצימיו ואז סתם את הדלת. מטמא כל סביביו, הוא מקבל דין של קבר. אומר רבי בר חנה, אומר רבי יוחנן, מבואות המפולשות לעיר אחרת. ישנה עיר אחת שיש בה מבואות מפולשות. מפולשות הכוונה מצד לצד, אפשר לחצות דרכה. ועכשיו, בני עיר אחרת, עיר סמוכה, התרגלו לעבור באותה מבואות. וביקשו בני העיר שיש בהם את המבוי לסותמן, לסתום את המבוי הזה. בני אותה העיר, היינו השכנה, מעכבין עליהם. הם אומרים להם, מה פתאום? התרגלנו פה לעבור. לא מבאי כלי כדרכך הנה דמעכבה, אלא אפילו כי כדרכך הנה, יש להם אפילו דרך אחרת, נמי מעכבה. משום דרב יהודה אומר רב. דאומר רב יהודה אומר רב, מיצר שהחזיקו בו רבים, אסור לקלקלו, יש להם חזקה פה. אומר רב ענן, אומר שמואל, מבואות המפולשים ברשות הרבים, וביקשו בני מבואות להעמיד להם דלתות ולסגור את המבוי כדי שהרבים לא יוכלו לעבור. בני רשות הרבים מעכבין עליהם. בהתחלה הגמרא חשבה הסבור מינו, הנמילה בארבע אמות, היינו דווקא בארבע אמות הצמודות לרשות הרבים. ולמה? בגלל הטעם של רב זיירה. כדי רב זירו אמר רב נחמן, אמר רב זירו אמר רב נחמן, 400 הסמוכות לרשות הרבים, כי רשות הרבים דמיה. רב נחמן כאן עוסק בעניין סופי כתומה ברשות הרבים טהור, סופי כתומה ברשות סיוחי טמא. אז הוא אומר, בתוך המבוי זה רשות סיוחי, אבל ב400 שבמבוי שצמודות לרשות הרבים, יש להם דין רשות הרבים. אז בהתחלה הגמרא הבינה שה400 ששמואל אמר למעלה ש... סליחה, שכששמואל אמר למעלה שאי אפשר להעמיד דלתות במבוי, הכוונה באותן 400, אבל פנימה יותר מותר, ולא היא. הטעם לעניין טומאה. שם אנחנו אומרים, תראה, מבוי בפנים זה רשות היחיד. 400 הסמוכות לרשות הרבים זה רשות הרבים. אבל לך, הטעם שאסור להעמיד דלתות, כיוון שבני הרבים התרגלו להידחק פה. זימנין דדח כבני רשות הרבים והי לטוב הם נכנסים לפעמים הרבה יותר מ-400. אז כיוון שהם החזיקו כאן במקום הזה, אי אפשר לסגור להם ולשים להם דלתות. קראנו במשנה ולא את השדה עד שיהיה בה תישו קבין לזה ותישו קבין לזה. ורב יהודה חולק ואומר, תשעה חצאי קבין לזה ותשעה חצאי קבין לזה. ולא פליגי, מרקי אתרי, ומרקי אתרי בקרקע איפה שרב יהודה היה גר הייתה קרקע משובחת, כבר 9.5 קבין הייתה נחשבת שדה. בבבל מאי, אומר רב יוסף, בי רדו יומי. שטח שחורשים אותו ביום אחד. זה שטח שהוא כבר ראוי, אפשר להביא פועל ליום עבודה. שואלת הגמרא, מהי בי רדו יומי? איזה חרישה אתה מתכוון? היא יומי זרה, תרי
יום קרווה, לא יהווה? אם אתה מדבר על חרישה בזמן של הזרע, שהקרקע כבר יותר רכה, יום שלם של חרישה בימי הזרע, אז בימים של הניר שבאו לחוש את השדה פעם ראשונה, צריך יותר מיום עבודה. זה יום פלוס, וזה עוד לא יומיים. זה לא יומיים עבודה. נמצא שבעצם האיש הזה תקוע. אמנם בזמן הזרע יכול לקחת פועל ליום, אבל בזמן החרישה של הניר, הוא צריך פועל ליום וחצי. היא יום הקרבה? אם רבי יוסף מתכוון ליום חרישה בזמן הניר, שזה יותר קשה, יום הדזר אלוהיה, וביום הזרע לא יהיה לו יום שלם של עבודה. עונה הגמרא, היא ביתה מיום הדקרבה. יום של חרישה בזמן הניר, שזה קשה. דקריב וטני. כוונה, מה שאלת? שבזמן הזרע אין לו יום שלם. מדובר שבמקום הזה, ביום הזרע זורעים, חורשים פעמיים. פעם אחת לפני הזריעה, כדי שהזרעים ייכנסו פנימה. פעם השנייה אחרי הזריעה, כדי להפוך את האדמה עם הזרעים. אז ביום אחד אפשר לחוש פעמיים. דקריב וטני. הבאיתם יום מדזרה. ומה שאלת שלא יהיה לו יומיים שלמים בזמן הניר? מדובר בהדורה. היינו מקום כזה שיש תורח גדול בשעת הניר. קרקע כזאת קשה. אז אם כן, יום של אחד של זרע זה יומיים שלמים של חרישה בזמן הניר. דבלה. שדה שיש בבור שממנו משקים מים. אומר רב נחמן בי דלו יומה. שטח שאפשר להשקות אותו ביום אחד שלם. פרדסה. מה נחשב פרדס? אומר רבו יהודי שמואל בת שלושת קבין. לפי החשבון של בית שאה זה 50/50 אמה. אז בשאה אחת יש 6 קבין, ובת שלושת קבין הכוונה 1/12. תעניינה מאחי, האומר לחברו מנת בקרם אני מוכר לך, סומכוס אומר לו יפחות לו מג' קבין. אמר רב יוסי, אין אלו אלא דברי נביאות. אחרי שאומר דברים בלא טעם. בלא טעם. בבובל מי. מה נחשב קרם בבבל? אומר רובה בר כיסנה, תלת הצייתה, בני תרייסה גופנה. 3 קבוצות, שכל אחת יש לה 12 גפנים. זאת אומרת, בסך הכל 36 גפנים. זה נקרא קרם. למה דווקא הסכום הזה? כי איך דרופיק, גברי ביום. זה שטח שאדם חורש בקרם ביום אחד שלם. אומר רב עבדי מדמן חיפה, מיום שחור רב יש המקדוש, נתלה נבואה מן הנביאים וניתנה לחכמים. מתפלט הגמרא, אתו חכם לב נביאו? למה צריך לקחת מהנביאים ולתת לחכמים? גם לפני כן זה היה אצל החכמים. אחי כאמר, אף על פי שנתלה מן הנביאים, מן החכמים לא נתלה. אמר המימה וחכם, עדיף מנביא, שנאמר, ונביא לבב חוכמה. נביא, יש לו לב של חוכמה. מי נתלה במי? הווה אומר, תמיד שאנחנו אומרים מישהו כמו, זאת אומרת, קטן נתלה בגדול. אומר אביי, תדע, בוא נביא ראיה שהנבואה לא נתלה מן החכמים. דאמר גברי רבא מילתא, לפעמים אדם גדול אומר איזה סברה, ומסתבר שמתאמרה משמי דגברי רבא הכי נקב עושה, אדם גדול אחר אמר כמו, סימן שזה דברי נבואה. אמר רובה ומאי קושה ודיל מתרווי בני אחד, מה זלנינו? לכן שניהם אומרים את אותו הסברה. אלא אמר רובה תידע דאמר גברי רבי מיטה. ומתאמרה משמי לרבי עקיבא בר יוסף כבוסי. אומר רשי, הרבי עקיבא בר יוסף ליקל למימה בני אחד, מה זלנינו? שהרי רבי עקיבא חכם ממנו הרבה. אומר רבי אשי ומאי קושיה. ודיל מלהמי תעבר מזליו, לאותו סברה, לאותו עניין, הוא בן המזל של רבי עקיבא בר יוסף. אלא אמר רב אשי, זאת הראיה, תדע, דאמר גברי רבא מילתא, ובסוף מסתבר שמתאמרה הלכה למשה מסיני כבוסה. פה כבר לא יכול להיות שזה אותו המזל, אלא ודאי שזה עניין נבואי כזה. אומרת אמרה, ודיל מכסומה בערובה, כמו סומה שמחפש, בסוף הוא מוצא את הערובה, גם הוא גישש גישש, בסוף הוא נפל במקום המתאים. אומרת אמרה, לא, ולאו טעם יאי. מה, הוא הרי לא נותן טעם לדבריו, אז אתה לא יכול להגיד שהוא בא כסומה בערובה פה, במקרה הוא עלה על הסברה הזאת. ודאי שזה עניין של רוח נבואה.
אומר רבי יוחנן, מיום שחרב בית המקדש ניטלה נבואה מן הנביאים וניתנה לשוטים ולתינוקות. מה הסיפור לשוטים? מהי? כי עוד אמר ברבה שידה וקוים בריסטיק אדם מחויזה. הוא עמד פעם בשוק, ריסטיק, איזה שוק של הרים מחוזה. שם אלה הוא שויטה, הוא שמע את אותו שוטה שעומד ואומר, ריש מטיבתא דמליך, במטה מחסיה, ראש הישיבה, שימלוך, הכוונה שיהיה ראש הישיבה בעיר מחסיה, תביאו מחתים. כשהוא חותם, הוא חותם במילה תביומי. מי היה חותם תביומי? הוא מר ברבשי, כך היה חותם. אמר, מה חתים תביומי ברבונו? מי מבין הרבנים חותם את המילה תביומי? אנו, שמע מינו לדידי קיים אל ישעתי, עכשיו יש לי מזל. קם, עתה, הגיע לעיר מחסיה. עד עושה, אם לא רבונו לא יסור ולרבה אחרי מטיפת ברשת. עד שהוא הגיע בינתיים, הרבנים החליטו למנות לראש ישיבה את רב אחי מדיפתא. טוב, כיוון דשמה דעושה, כיוון ששמעו שמר ברבה שהגיע, שדור זוג את הרבונו לגבי למלוך הבא, שלחו זוג רבנים להתייעץ איתו, מה אתה אומר? הוא היה רב חשוב. אקווה, הוא עיכב אותם. הדר שדור זוג את הרבונו נכיני אקווה. אקווה גבי, גם אותם הוא עיכב. עד דמולו בעשרו, ברגע שהגיעו 10 תלמידים, כיוון דמולו בעשורו, פתח הוא ותנה ודרש לפני, ודרש. הוא התחיל לדרוש לפניהם דרשה. לפי שאין פותחים בקלה פחות מ10. הנה בפעולה הזאת, הוא נתמנה לראש ישיבה בעצם, הוא הראשון שדורש. אז רב אחא מדיפתא הפסיד את התפקיד. קרי רב אחא נפשי, את המשפט, כל המריעין לו לא במהרה מטיבין לו, וכל המטיבים לו לא במהרה מריעין לו, זאת אומרת שיותר הוא כבר לא יהיה ראש ישיבה. עד כאן הסיפור של השוטה. תינוקת מאי, כי עוד דבת רב חיס דהווה, הווה יתווה בכנפי דעבור. הייתה תינוקת ישבה בכנפי אבא שלה. הוו יתווה כמי, ישבו לפני רב חיס דרובה ורומי בר חומש, שני תלמידים. אמר לה, מן מיני הוא בית, מי מהם את רוצה להתחתן איתו? אמרה לי, תרווי. אמר רובה ואנו בשרו, רובה קפץ, אמר, אני אחרון. וכן אהבה, כך היה. התחתנה עם רומי בר חומה ואחר כך עם רובה. אמר רב עבדי מדמן חיפה, קודם שיוכל אדם ואשתה, יש לו שתי לבבות. זאת אומרת, תן לו יישוב הדעת להכריע לדבר אחד. לאחר שאוכל ושותה, אין לו אלא לב אחד. שנאמר, איש נבוב יילבב. יילבב זה לשון שתי לבבות. ומה זה לבוב? הוא כתיב נבוב לוחות ומתרגמין חליל לוחין. היינו, אדם חלול, אדם לפני האוכל, הוא יש לו שתי לבבות. אומר אבו נברי לרב יהושע, הרגיל ביין, אפילו ליבו אטום כבתולה, יין מפקחו, שנאמר ותירוש ינובב בתולות. אומר אבו נברי לרב יהושע, פשיט חלק בחור וחלק פשוט, יאבין עלי אחד מצרה. שני אחים קיבלו ירושה, הבחור מגיע לו שני חלקים, שני שליש, והפשוט שליש אחד. אז בוודאי שאת שני החלקים של הבכור ניתן לו אותם צמודים אחד לשני. כיוון שיש להם הגדרה של חלק אחד, מגיע לו חלק אחד גדול, זה לא שני חלקים. מתי אנחנו מסתפקים? יבם, מה קורה ביבם שמייבם את אשת אחיו? ועכשיו האבא של האמת, וקיבלו ירושה. הדין הוא שהיבם מקבל את הנחלה של האח שהוא ייבם את אשתו. אז בעצם הוא לוקח בנחלת האבא שני חלקים. האם אנחנו חייבים לתת לו אותם צמודים? או שלא, נגיד לו לא. כל חלק תקבל במקום אחר. אמר אביי היא. זה אותו דין כמו בכור. מה איתה אם בכור? קרי רחמונה. התורה מכנה את המייבם כבכור. עוד מעט נראה את הפסוק. רובה אמר, אמר קרובה היה הבכור. הווייתו כבכור. ואין חלוקתו כבכור. כתוב שם הפסוק, יבמה יבוא עליה ויבמה. והיה הבכור אשר תלד, יקום על שם אחיו המת. זה גמרא ביבמות דורשת ככה. והיה הבכור, היינו, מי זה שייבם את אשת המת? האח הבכור, הגדול שבאחים. אשר תלד, מה זה אשר תלד? את איזה אישה הוא יכול לייבם, יש לו מצווה לייבם? דווקא אישה כזאת שיכולה ללדת. אבל אם אישה אילונית, לא מייבמים אותה. בכל אופן, אז הבא יאמר, הנה, כתורה קוראת לה מייבם, אז זה בכור. והיה הבכור. בחלק הנחלה של אחיו הוא בכור. רוב אומר, לא. לעניין זה שהוא מקבל שני חלקים, הוא בכור.
אבל אין חלוקתו כבכור. צורת החלק שהוא מקבל, זה לא כמו בכור ששני החלקים שלו הם חלק אחד. הוא קיבל שני חלקים. ההוא דזבן ארה המצרה דבי נשיה. פעם אחד קנה קרקע צמודה לקרקע של אביו. אחר כך אבא שלו נפטר וחילקו את השדה. אז הוא מבקש, כי קופלגו, שחילקו האחים את הנחלה, אמר להם, פליגו לי המצרוי, תנו לי את החלק שלי, צמוד לשטח שלי. אמר רבא, כגון זה, קופין על מידת סדום. מה ההגדרה שקופין על מידת סדום, אומר רשי? זה נהנה, וזה לא חסר, מה אכפת לכם לתת לו את החלק שם? אתם לא מפסידים. מה תקיף לו רבי יוסף? אמר לי אחי, מעלי לילויה, כי נרסה לבי בר מריון. האחים יכולים להגיד לו, החלק הזה שצמור לצדה שלך, בעינינו נחשב מאוד יוקרתי, מאוד חשוב. ורשי אומר שמסתבר לומר את זה רק בקרקע שהיא שדה בעל. שאז הוא יכול לומר, תראה, האחים יכולים לומר, לפעמים הקרקע הזאת מתברכת יותר משאר הקרקע. אז למה ניתן לך אותה? והלכתה כרב יוסף, שזה נקרא שלא קופים פה למידת סדום. מה הדין אם זה טרי ארטה, הטרי ניגרה? יש פה שני חלקים של קרקע שהיא צריכה לקבל מים ממי השקיה, לא מספיק למי גשמים. ויש פה בכל קרקע ניגרה, ניגרה זה יאור כזה קטן שממנו אפשר להשקות את השדה. אומר רבי כגון זה קופין למידת סדום. תן לאח את אותה הקרקע שצמודה לקרקע שלו. הרי מה ההבדל בין שתי הקרקעות? בשניהם יש יאור. מה תקיף לרב יוסף? למה אח השני יכול לטעון? זימנין דהי מדביל והי לא מדביל. לפעמים קורה שפה נגמרים המים ופה לא. אני מעדיף את השדה הזאת. והלכתה כרב יוסף. תארתי ארתי אחד נגרה. מה הדין? אם יש לנו שתי קרקעות על יאור אחד. שפה, כמו נפשך, אם היאור הזה יתייבש לשתיהם לא יהיה מים. ואם הוא לא מתייבש לשתיהם יש מים. אז אין עדיפות של אחד על השני. אמר רב יוסף, כגון זה, קופין למידת סדום. פה בוודאי מחייבים אותם לתת לאח הזה את החלק שצמוד לחלקו. לשטח שלו. מתקיף לו אביי, מוציא אמר, האח השני יכול להגיד, בהנה דאפי שריסה. אני רוצה שאחי יקיף אותי בהריסים. הוא ייקח הריס את השדה מימי, ועוד הריס את השדה בצד השני, וככה השדה שלי תשתמר. והלכס לרב יוסף. הפושי הריס אליו מלטאי. מקרה אחרון, חד גיסן נגרה וחד גיסן נהרה. אם האבא השאיר קרקע אחת, מצד אחד יש שם נהר. נהר זה מקום עם הרבה מים. מצד השני, בוא נגיד ככה, בצד מזרח נהר, בצד דרום יש תעלת מים. נגרה, עמת המים, זה לא ממש נהר. הנגרה יכולה להתייבש. עכשיו, ובשני הצדדים האחרים אין כלום. אז הקרקע הכי יקרה, זאת שצמודה לנהר. הקרקע שאחריה, זאת שצמודה לנגרה. והשאר הקרקעות יותר פשוטות. מה עושים? פלגין אלה בקר נזול. אומר רשי, חוצים את זה כמו מגש פיצה כזה. לשמונה משולשים, וכל אחד יקבל משולש אחד, שמינית אחת צמוד לנהר, אחת צמודה לנגרה, ועוד אחת ליד נגרה. היבשה במקום אחד, מקום כאילו בלי נהר, ועוד אחד במקום בלי נהר. וככה גם האח השני, ומילא יש ביניהם הכל שווה שווה. עד כאן דף י' ב'.